כן, תשמע, גני, נושי כבר. תראה איזה לבן, לבן בלנקו. לבן, איזה, כן. כאילו לבן יותר מדי לבן. בואה כזה. זהו, תת לו רק 24 שעות. עשיתי את הרובה מסביב, אתה רואה? היה כזה מגעיל. זה הוצאתי, אז להחזיר את זה, רק לסביב. זה עובד לזה, כשאחר כך. מאוד פשוט, וזהו, כמו חדש.